I've been very impressed with everything I've learned during my visit here. The commitment of Israel to education. ככה יותר טוב, כמה מדבר הסבון הזה? ועוד באנגלית? שלום לכל משתתפי הכנס ולשאר החננות. אני מבקשת לא להיבהל, יש לי הודעה מאוד מאוד חשובה. הבוקר רכשתי 51% מהמניות של מיקרוסופט, ולכן אני, מרגלית בשושנה ומשפחת צנני, אהיה הבעלים, הנשיאה והאחראית על הכיפק של החברה. הם מחיאות הגפיים. מוזיקה יפה, אה? תכירו, זה האי מרגול חפלה. לזה אני קוראת פטנט. למרות שעוד לא הצלחתי להוריד שירים של דגלון. יאללה תתרגלו, כי מעכשיו אני רוצה לספר לכם איך ייראה העתיד של חברת מרגול סופט. מקייתם, בבקשה. מרגול סופט. יפה, אה? ועכשיו לסיסמה החדשה. משהו יותר אמיתי, יותר ישראלי. Your computer. Your problem. ככה לא צריך להתעסק עם האחריות. דבר ראשון, מקיידן, תכניסי בבקשה את המחשב החדש. קדימה, איזה משנה. טוב, דבר ראשון, החל מכניסתי לתפקיד, המשרדים הראשיים של החברה עוברים מסיאטל לכרם התימנים, שבהפסקות נוכל לקפוץ למטה ולהביא אותם באיזה מרק רגל. דבר שני, שנייה רגע, נהיה לי יבש בגרון. מקיידן, תביא לי בירה מכבי, תעשה את זה מהר, לפני שאני נותן לחביס בפייר ווייר. תודה רבה, יוני. לזה אני קוראת גאדג'ט. בקיצקץ, מרגול ישבה בבריכה 3 ימים וחזרה בלי פסי שיזוף והבינה את כל הבעיות של מיקרוסופט. קודם כל, והכי חמור, מה זה הווינדוס ויסטה, האיסטה הזה? מה אנחנו, משרד נסיעות של מחלקת תיירים או חברה על הכיפק? באמת, צריך דחוף להחליף את השם. וגם חלונות זה אאוט. אז בגלל זה, היום אנחנו בחברת מרגול סופט נעשה ווינדוס סנדרוף. מישהו מתנגד לזה? אז אותו מפוטר! יאללה, אנחנו ממשיכים. מה עוד הכנתי לכם? אוקיי, בואו נפעיל את המדיה סנטר שקניתי בראש העין. בקייטן, את השלט בבקשה. תודה ג'חרי. בבקשה, גם פה יש הפתעה, שימו לב, רק רגע. איך מפעילים את החר הזה? זה בכפתור הירוק? על ההתחלה כבר עושה חשק. עכשיו אפשר להרגיש את הקצב. איפה מחיאות הגפיים? הופה! לזה אני קוראת ממשק משתמש ידידותי. ועכשיו לחידוש עולמי. שימו לב לכפתור החום שנמצא כאן ליד המיי מיוזיק, הוא נקרא מיי ג'חנון. זה נותן לנו אפשרות להזמנת ג'חנון בלחיצת כפתור אחת. בואנה, מהיר החרא הזה. זה קצב הורדה של לפחות 400 קלוריות לשנייה. אז חבר'ה, תודה רבה לכם, תמשיכו בעיסוקים שלכם, אני בהפסקה. מקייטה, תביא לי עוד רסק, זה לא מספיק לי הדבר הזה. מה שמתם לי עכשיו עין על המנה? אין לי הרבה.